כי אם היינו מסתכלים במראה, היינו מבינים, מבינים כמה החברה שלנו לא נראית כל כך יפה. מה שהציגה כאן הגברת מביטוח לאומי, הציגה דבר מאוד פשוט. היא אמרה משפט שאני מאוד מזדהה איתו, לפי מה שאני מבינה, רוצים להראות את ישראל במקום טוב בעולם. ואותי זה ממש לא מעניין איך אנחנו נראים ביחס לעולם. אותי מעניין איך הילדים שלי גדלים במדינה.